בחב"ד אין סגולות. זה כל אבוידה. פעם אומר הרב שם מישהו שכתוב בספרים שמאדם צם, יש הרבה שצמים, יד גימל מידס, יום שלפני ערב יום כיפר, הרבה צמים. הרבה צמים. למה? כתוב בקבולה, ספר קבולה, שמאדם צם שלוש יום רצופים, זה כמו אלף תנאיסים, מספר מאוד גדול של תנאיסים, אם אדם צם שלוש יום רצופים. איך אפשר לצום שלוש יום רצופים? זה נורא קושה. יש פטנט. ערב יום כיפר כתוב שמישהו יכול לקיל צם. יום כיפר צומים. אם אתה צם גם יום לפני ערב יום כיפר, אז צמתו, אוכלתו וצמתו, וזה שלוש יום רצופים. אז יש כזה סגולה שמישהו, יש הרבה שעושים את זה. זה כתוב בספרים, זה לא צחוק. אני יודע יהודים שעשו את זה. זה כל להוריד כמה קליפס וכמה מזיקים. שאדם ברא אותם, מה זה? זה סגולה, זה סגולה בספרים. אז מישהו אומר, זה רבי רשב, אולי שיעשו את זה. הוא שואל עצמו אולי, אולי רבי... זה אומר, אנחנו לא מחפשים רווחים וסגולה סקלי. זה עבוד, זה פטנט. אדם חוטא, אבל כבר עושה בסגולה שלוש ימים, מוחק. את עשית לא טוב, תגיד כאילו שמשלמית, תעשה תשובה. לא מחפשים סגולה, לא מחפשים... אין סגולה, צריך עבודה. יש בגמור כל מיני ביטויים, מי שעושה את זה, בנוי למהבו, מי שזה, כאילו, אז יכול להיות, יש כל אחד עושה גדולים, יש גדולים מאוד פשוטים, אז כתוב בספרים, הכאילי סיילי מחפר על עבד, שהם כאילי, אז הכאילי מחפר. אבל אדם עושה עבר ממש, לא יעזור לך כל הכאילי, זה מחפר על הכאילי, אבל אדם עושה עבר. זה תשובה, זה לא, אין פטנטים.